שלום לכם. במדריך זה אנחה אתכם כיצד לארגן ולעשות שימוש מושכל בסרגל הסימניות האישי שלכם. ראשית, ודאו כי אינכם נמצאים בדף הבית של מנוע החיפוש גוגל, ושהזנתם מבעוד מועד את שם המשתמש והסיסמה על מנת לבצע כניסה לחשבונכם האישי. כדי לבחור את האתרים שיופיעו בסרגל הסימניות האישי, יש להיכנס אליהם בעזרת מנוע החיפוש. לצורך ההדגמה, אכנס לאתר ספר רשת, כדי לשמור את אתר ספר רשת בסרגל הסימניות האישי, אגש אל הכוכב שנמצא בצידו השמאלי של הדף. בלחיצה על הכוכב ייפתח בפני חלון, בו אוכל לשיים את שם האתר, לוודא כי הוא יופיע בסרגל הסימניות ולבצע את הפעולה. כעת, בפתיחת כרטיסייה חדשה, תוכלו להבחין שאתר ספר רשת אכן נשמר בסרגל הסימניות האישי שלי. תוכלו להבחין גם שסרגל הסימניות האישי מכיל לא מעט קישורים ואתרים ששמרתי מבעוד מועד. יש אפשרות לייעל את השימוש בסרגל הסימניות ולארגן אותו כך שנוכל למקם למשל את ספרי הלימוד הדיגיטליים בתיקייה נפרדת ובצורה מאורגנת בעזרת הפעולות הבאות. מקמו את הסמן על סרגל הסימניות, לחצו על המקש הימני, גשו להוסף תיקייה, אקרא לתיקייה הזו בשם ספרי לימוד דיגיטליים, אוודא כי התיקייה תופיע בסרגל הסימניות ואשמור אותה. כעת בסרגל הסימניות מופיעה לי תיקייה, כעת היא ריקה, לתוכה אוכל להכניס את כל ספרי הלימוד הדיגיטליים ששמרתי בסרגל הסימניות. לצורך העניין אגרור את מקראה כיתה ד' לתוך התיקייה, אגרור את ספר תנ"ך הדיגיטלי לתוך התיקייה, וכן את ספר מולדת, וכן את אתר ספר רשת, בו נמצאים מגוון ספרי לימוד דיגיטליים נוספים, בהם אני עושה שימוש בכיתה. כעת תוכלו לראות שהסרגל מאורגן ומסודר, בלחיצה על התיקייה תוכלו לראות את האתרים ואת הספרים ששמרתי מבעוד מועד. בהצלחה.